גאים ושמחים על פתיחת הביתן הלאומי הישראלי כאן בתערוכת DSEI בלונדון. תערוכה גדולה, אחת הגדולות בעולם, שמשלבת מגוון תחומים של תעשיות מכל העולם בתחומי אוויר, ים, יבשה, מודיעין, סייבר, חלל. מה שמיוחד בתערוכה הזאת זה שהגענו עם 35 חברות ישראליות, ובפעם הראשונה הגענו לכאן עם עוד 7 חברות סטארט-אפ. זו בשורה להביא את הפיתוח של הדור הבא של הצרכים של צה"ל לעתיד, והגענו כאן כמשרד הביטחון, גם סיבת וגם מפע"ת ביחד, כדי לחשוף לשותפים שלנו, למשרדי הגנה בעולם, את היכולות הייחודיות שיש לנו, וכמובן בערך זה לאפשר לתעשיות שלנו לקחת חלק בהצטיידות שלנו ובשותפות שלנו עם משרדי הגנה ועם צבאות בעולם.